הרכבת של האוס סטייל דוהרת עם מבצע הכי משתלם. בחנות האוס סטייל מבצעים מטורפים. מבצע על המבצעים, קנה ב-550 שח ושלם 400 שח. האוס סטייל, בהנהלת מונה חלבי, יוצא במבצעים לרגל יום האם. קנה שני מוצרים של ניו פלאם וקבל את השלישי חינם. מבצע על סירי סולטן, קנה ב-250 שח וקבל מחבת במחיר 99 שקלים בלבד. סט סולטן, 7 חלקים במחיר 599 שקלים, הזדרזו, הכמות מוגבלת. סידורי פרחים מרהיבים ביופיים, המתנה הכי מושלמת ליום האם. 20% הנחה על קניית מוצרי כלי מטבח קטנים שעשויים מפטנטים. משתלם לקנות בהאוס סטייל, חג שמח לאמהות.